ويعتار يتحك لدوني لنخح اشتوكي عكراي ويعتر لو عدوني وتار اشتوكي ويد روجة تسوها بلين بكيرباه بطوم الامكان لما زيانو بطلخ يبروش את הדבר ويומר אדוני לה שנינו בשנבואים בבטנך ושני דומים נעת לפרטו ולאום ולאום ולבץ ורב יעבוד צעיך הם לאו ימי הבנבא ואילן תומים לבטנך ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער וכאילו שמו יסעה לאחר כן יצא אחי וידו חשב בעקב את שיער הייתה שמו יעקב יצחק את 60 שנה בלדת אותם וגדילו נערים ואי עשה מישהו די עצה עם מסתדק יעקב יושתם יושב רעים ויהב יצחק את עשיו קיצאים בפי בלתה אוהבת את יעקב וזה בני יעקב לזיל ועשה במסדר הוא עייף אבל עשה בני יעקב אני אתן לי מהאדום האדום הזה תעלף לנו וכן קרה שמו איתו אומר יעקב מכרח חיות לכאורה בכלל אומר עשה בני הנכון איך דמוי ולא מזה לי לכאורה אומר עשה יעקב ולמרון יעקב אישה ועלי חיון וישבע לו ינקור את מקומתו ליעקב יעקב נתן לעשיו לחם, הוזיל אנשים, ויאכל, ויש, ויקום, וילך, ויבז, עשיו את עבדיכם. כן, רבותיי, פרשה, ששומעים פרשת תולדות, כולם מבינים כמה מדרשים וכמה עניינים, אין התחלה ואין סוף. אבל רבותיי, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד יצחק. מי הוליד ביצחק? את כל התכונות הנפלאות הללו של עבודת השם, חילת שמיים, זה אברהם הוליד את יצחק. כמו שאנחנו דיברנו בשבוע הקודמים, כמה עניין של ההורים, לתת דוגמה לילדים, להראות להם את האהבה לתורה, למצוות, לשבת, לתפילין, לתורה, לכל, לתפילה, לכל דבר שבקדושה שהם נראה, כמה שמח בכלל. ויעקב אבינו רבותיי, ויצחק אבינו רבותיי, אשתו עקרה, אשתו עקרה, ומספיק אימא שבה הייתה עקרה, שזה נקרא של יצחק עקרה, ונעתה יצחק לשם אלו אשתו בעקרה. תפילה, חז"ל אומרים מה זה ויעתה, מה זה הלשון הזאת? מלשון עתה, עתה זה ראשון, לאחת ראשון הגמרא. ראשון הזה, אומרת הגמרא, למה נמשלמה נמשלה תפילתה לצדיקים של תלמידים? מה היא נמשלמה? לעתר, כתלשון. מה העתר הזה מהפך את התבואה, מה שלמטה למעלה? אף תפילתם של צדיקים מהפך את מידת הדין ומידת הרחמים. זה כוח של תפילה של צדיק. והייתה יצחק להשם לנוכח אשתו, למה זה לנוכח? מולה. הוא מתפלל בזווית זו, והיא מתפלל בזווית זו, ויעתר לו השם, לא ולא לה. למה? כי שאינה דומה תפילת צדיק בן צדיק לצדק את בת רשעים. מה, איפה זה? לא. מקום שבעלי תשובה עומדים, הם צדיקים יכולים לעמוד בכלל, לא? כי בעלי מקום של רשעים, והיא הייתה צדקת. יעקב אבינו גדל אצל יצחק אבינו גדל אצל אבא גדול, אצל אברהם אבינו, אז מה הפלא? אבל עדיין רבותיי, הוא יודע שזכות אבות זה דבר גדול מאוד. זכות אבות זה דבר גדול מאוד. התפילה שלך מקבלת רוב עד אחר לגמרי על זה שיש לך אבות גדולים. אני שואל את עצמי היום, אחים שלי, אחי ורעי, אני שואל את עצמי היום, האם אנחנו יודעים להעריך את עצמנו נכון? האם אדם באמת יודע להעריך את המציאות שלו? מי אני? מה אני שווה? כך מתחיל רבנו יונה בספרו שערי העבודה. הוא אומר, תדע לך, יסוד ראשון לעבוד את הבורא, אתה יודע מהו? להכיר מעלתו ומעלת אבותיו. אתה יודע מי היה? אתה יודע מי אתה שווה? קודם כל מי אתה? תאמין בעצמך. תדע שאתה חלק אלוה ממעל. רבותיי, אדם חייב להאמין בעצמו, הודעו. אדם שלא מאמין בעצמו,
אחד הגדולים אומר את זה, כי מדומני שרבי צדוק, רבי צדוק כהן מלובלין, אומר, מי שלא מאמין בעצמו, זה יותר כפירה מלא להאמין באלוקים. מה? הוא אומר, כי אדם שלא מאמין בעצמו, מסיכוי להגיע לאלוקים. אברהם אבינו האמין בעצמו, יצחק האמין בעצמו, יעקב האמין בעצמו, משה רבנו האמין בעצמו. הם האמינו שהם מסוגלים. ומה, מאיפה זה בא הכוח הזה? תראו לכם. אני שואל, האם הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל? האם יש משהו שאינו יכול לעשות? אין דבר כזה. היפלא מהשם דבר, אין דבר שיכול לפלות. תגידו לי, מי אני? ומה שמי? מי אני? אני חלק אלוהים ממעל. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, יש לי כוחות לעשות הכל מכוחו של מה שנתן לי הבורא יתברך. אדם צריך לדעת להאמין בכוח שלו. אומר רבנו יונה בשערי העבודה. שערי העבודה, פתח להתחיל לעבוד את השם, אתה יודע מה הוא? יכיר מעלתו. מי אתה? אתה יהודי. מי אתה? אתה אדם שמלאכי השרת פוחדים ממנו. תבין, מלאכי השרת רועדים מיהודים. אין בעולם כוח כמו כוח של יהודי למעלה במלאכי השרת. מבחינת העולמות העליונים, היהודי, הדרגה שלו היא מתחת עצומו, מתחת כיסא הכבוד, יותר מדרגת מלאכי השרת. אתה גדול ועצום. תאריך מי אתה? דבר שני, הכיר מעלתו ומעלתו. הוא בן גדולי. תדע מי היה אבות שלך, אברהם, יצחק ויעקב. תדע כמה אתה שווה. רבותיי, אם אדם ידע מה הוא שווה, גם השמיים הם לא הגבול לאן הוא יעלה. אתם יודעים כמה סיפורי צדיקים יש? הרי יכלה הזמן והם הלא יכלו. ימים ונערות, תיקח, נעשה בלדיו ותכתוב מעשיהם של צדיקים בכל הדורות, את הניסים והנפלאות, זה לא יאמר. דברים שאתה אפילו עומד פירו פה. אח שלי, נכון שאתה פירו פה. אבל אדם אתה פירו פה? אתה לא מבין מה זה אדם. כי אנחנו לא מבינים מה זה הכוח. לא של הצדיקים, אתך, שאתה גם יכול להגיע אותך. רק אתה לא מספיק מאמין בעצמך, ולא מבין את מעלת אבותיך. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת להכיר בערכנו, ויגבה הליבו בדרכי השם. אדם צריך להגביע את עצמו בדרכי השם, ללכת בגאווה, כן, פה מותר להתגאות, המקום היחידי, להתגאות שאני בן של מלך, שלא עשה לו, רבותיי, אתם יודעים, לכאורה זה נקרא כזה, ולבוא איזה גוי, יגיד איזה יומרני זה, עלינו לשבח לאדום מקום שלא עשה לו כגוני החצות, תגידי מי אתה? השני יחסה עליך ואני מעליך פי מיליון. אני בן של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא בני בכורי ישראל, ואתה לא. מה אתה רוצה? אתה יכול לבוא היום, ליבוא בן מלך ויגיד, לבח שבו לעד אני בן מלך, אבא תודה רבה אבא, תודה רבה שאני הבן שלך, איך הייתי הבן של הנפח הזה? מי אומר אני? מה אומר אני? אני בן של מלך, אתה לא, מה אתה רוצה? רבותיי, אנחנו בני מלך. ואם יהודי לא יכיר במעלתו, הוא לא שווה גרוש. כמה שאתה מעריך את עצמך, זה מה שאתה שווה. וסיפרתי לכם פעם סיפור. אני לא אספר את כולם, אספר לכם רק חלק ממנו, החלק האחרון. שהיהודי נכנס אצל המלך, והמלך רצה לשאול אותו שאלה. אז המלך אמר לשאול אותו שאלה. אם אתה עולה עליה, טוב. ואם לא, אני אוהב אותך. ממש אלא אני אומר. אבל לא כמה אני שווה. אתה יודע שאלה קשה זאת להגיד למלך כמה אתה שווה? מיליון, זהו, מיליאל, זהו. שקל, שתגעת, מה תגיד? אמר לו, אדוני המלך, אני יכול לענות לך, יודעים חכמים, אבל אני אדם לך. אני בטוח שהשיבה שלי תרגיז אותך, אז אני לא רוצה לענות. אתה תבטיח לי שלא תעשה לי כלום, אם אני אמר את התשובה, ויעניתי. נשמע לך בקטר שלי. אדוני המלך, נגיד לך כמה אתה שווה? חצי דולר. מלך יצא לו עשן מהאוזניים, העיניים שלו היו אדומות. בערך חמתו להשחית, אבל הוא נשבע לו, הקטע שלו. תסביר את עצמך, וניר בא להקים ההסבר לא טוב, אני אוהב אותך. אבל אדוני המלך, אל תכעס. זה לא משהו נגדך חניה, זה לא אישי. יש כללים בעולם. אדוני המלך, אני עכשיו בחוץ ראיתי שמוכרים צלב, שתי וערב צלב, בדולר. אדם שמשתחווה למשהו שווה חצי מאותו דבר. אם אתה משתחווה למשהו שווה דולר, אתה שווה חצי דולר. לא היה לו מה לענות. הבנת? רבותיי, מי שמשתחווה לכדור,
طب عشان بالمونديال مش تحبالي بكادو ده شهرين حتسي كادو ما انت عادة شهرين حتسي كادو זה מה ששווה. אדם שמשעבד את עצמו לשטויות, הוא שווה חצי שטויות. שהם משתחווים לאבל וריק, מה הם שווים? חצי אבל וריק. אדם שמשתחווה לפסל, הוא שווה חצי פסל. רק אי אפשר להגיד חצי פסל. כי גם פסל גם ככה לא שווה כלום. אז אתה כמו. כמו הם יהיו עושיהם, כל אשר מותח בהם. אתה והוא, אותו דבר. אתה פסל. שאתה עובד על פסל, אתה פסל. תגיד לי, למי אתה עובד, אני אתחכם אתה שווה. אנחנו עובדים לקדוש ברוך הוא, אז מה אנחנו שווים? הוא, הכל. אז אתה אח שלי, הכל. אז תבין מה אתה שומע. אנחנו צריכים לדעת ערך מהו. רבותיי, יהודי יכיר את ערכו. לא יעשה ענבה פה, זה ענבה פסולה. אני גדול, אני בנם של אברהם, יצחק ויעקב. אני שווה, יש לי ערך. אני לא מאבד עצמי לדעת ולא לדעת. אני הולך עם הקדוש ברוך הוא, ואני יודע שהוא העיקר העיקרים, עילת העילות וסיבת הסיבות. מה זה סיבת הסיבות? הוא מסובב כל הסיבות. כל מה שאתה רואה בעולם, הוא תקיף ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם. מה זה בעל הכוחות כולם? מה זה? מה זה בעל היכולת ובעל הכוחות כולם? הוא בעל היכולת לעשות הכל. הוא בעל הכוחות כולם. כל כוח שאתה רואה בעולם, הוא בעל הכוח הזה. יש כוח משיכה? הוא בעל הכוח הזה. יש כוח האש? הוא בעל הכוח הזה. יש כוח המים? הוא בעל הכוח הזה. כוח הרוח? הוא בעל הכוח הזה. כל כוח שתראה בעולם זה כוחו של הבורא ברק. יש כוח של כוכבים ומזלות? כוחו של בורא עולם. אין שום דבר רבותי שיש לו כוח עצמי. הוא לא מתאים אליו. כל הכוח של כולם ממנו. יהודים צריך לחיות בהרגשה, לא יודע, אני בן של פטרונו של עולם. ואת כל העולם הזה? של אבא שלי. ילך כמו טווס אח שלי. טווס. ככה תלך. ויגבה לי בו בדרכי השם. אני צריך להתבייש ביהדותי? למי? מלפיד? מבנט? מאנשים שלא מתביישים בצורה של עצמם? מאנשים ש... המצחיק ביותר בעולם היום שהאדם האמיתי צריך להתבייש והטיפש הוא השולט, הוא למעלה. כתוב שבזמן המשיח, חברה אומרת, בזמן המשיח מה יהיה? בשר מרע משתולל, אומר הנביא. מה זה? מי שיסור מרע, אדם שיהיה אדם טוב, הוא שר מרע, הוא זז מהדברים הרעים, הוא לא שרע, הוא לא שוטה, הוא לא משהו, הוא לא לוקח סמים, הוא לא משתגע, הוא לא חכו בן אדם, הוא משתולל, הוא הלא בסדר. זה המשוגע? או, זה גבר! למה הפוך ראי? כשאתה תדע להעריך כמה אתה שווה שלי, אנשים גם יעריכו אותך בהתאם. אני רוצה לומר לכם שאחד הדברים הכי גרועים שאני מכיר בחיים שלי זה שאנשים שהם חזרו בתשובה הם מצטדקים לפני חילונים. מה אתה מברך? זה איך שאני מברך. אלא למה אתה מברך? מה אתה מתבייך? מה אתה מתפלל? אתה יודע, לא מתפלל. אתה לא מתפלל? מה אתה מניח תפילין? מה השאלה בכלל? תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אם היית מקבל מדליה מהמלך ריצ'רד, ריצ'רדש, המזרום הזה הביא לך מדליה מזהב, היית עונד אותה עליך בגאווה וגאון או לא? אומר המשנה ברורה, אומנם זה לא לנו לספרדים, זה לאשכנזים, כי אנחנו ספרדים נהג לך ציציות בפנים, אומר המשנה ברורה, צריך להוציא ציציותיו בחוץ. למה? הוא אומר, כי זה, אתה צריך להתגאות בזה, קיבלתי אות מהמלך. היה פעם אחד ברבי עקיבא, הרב יוספי, השם ישמור, היה מספר את זה. אני לא ראיתי את זה, אבל הוא ראה, הוא היה איזה אחד זקן, מבוגר, הוא קיבל הרבה הרבה אותות במלחמות. הוא היה הצליח, הוא היה זקן. אז הוא היה לובש את הבגדים של הצהלה כל יום, וכל העיתורים שר עליו, היה הולך את כל רבי עקיבא, הלך משהו. שכולם הסתכלו עליו, אמרו, שוואו, אבסורד, עולה יורד, קורבן עולה ויורד. עולה יורד, שכולם. הוא מרגיש ככה, כן, הוא מרגיש הוא תתחע עליון על כל ביער. לא, אני אמרתי פעם למישהו, אני מניח תפילה, אבל לא. מה זה תגיד לי? יש לך בעיה? כן, יש לך איזה רב. הוא אומר, לא, הלכתי איזה רב, אתה יודע, רב, הוא חוהה, הוא רואה. מה הוא רואה? גם אני רואה, אני רואה יתושים. היום הייתי באותו יום, יש לי כמעט, אתם יודעים, זה דיבורית, אז התאפקתי לא לצחוק, כי לא נשמע אותו. שלום,
כן, גברת. אני רוצה לעשות תיקון הנפש. דיון נפש. ואלה, כן. איך זה עובד? צריך לבוא ולעלות, תביא את השם, תביא את זה, ושם האמא, 160 שקל, שזה 160 מטבעות, כמו שמובן בטיבון, אני לא רוצה. הוא מקובל עליו? אז הוא אמר לה, תגדירי לי מה זה מקובל אצלך. הוא מקובל כזה, שרואה דברים כזה, ש... כן, אני רואה, ברוך השם, ברחתי בבוקר, פוגע חברי. אנשים הזויים, דומיינים, מבלים את השכל, תגידו לי, מה, איפה הלכנו, רבותיי, כך נמדם אדם. שבוע שעבר הראינו שאליעזר עבד אברהם ראה את רבקה, שהמים עולים לקראתה, הוא עדיין עושה לה מלחם לראות אם תשאב לו מים. ואללה, תגיד לי, אתה נורמלי זאת, בא בסלי זאת. והמים עולים לקראתה שלא תתכופף, השם רחם עליה, היא צדקת שלא תתכופף יותר מדי, רבותיי, כל המים עולים לקראתה. אני מכיר אנשים גם כן, שכנסים למיק והמים גם עולים לקראתה. בן פורת יוסף, הוא כזה שמן ונכנס, כל המים עולים לקראתו. אבל היא, המים עלו לקראתה. רבותיי, המים עלו לקראתה, הוא מסתכל רואה בעיניים. מה אתה עושה למבחן? תשתי אותי, בועד הזה, צדקת. לא, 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 לא. לא בזה נבחן האדם. יכול להיות אדם שיהיה לו ניסים, והוא אפילו רואה דברים והוא מושחת במידות, עם מלא. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מדביקים עצמנו למידותיהם של האבות, למידותיהם של אמהות הקדושות. ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא בצורה ישרה ונכונה, בלי זיגזוגים בדרך. לא דתי לדעתי ולא הרב נוח. מה דעתך אומרת? גם כשזה קשה לי אני עושה. יש לי חברות, השם ישמור אותו. אני רואה אותו, אני מתפעל, אתה רואה את היראת שמיים, אתה... יש לו חנות, רבותיי, יש לו חנות. יש לו חנות, שהוא מתחיל שם בנווה עוז, יש לו נקניקיות ואבוגר וכל מיני, וזה סמוך לבית ספר. הילדים באים וקונים אצלו מהבית ספר וכולי, ואנשים בחוץ. בקיצור רבותיי, יום חמישי ושבועיים, הוא העניס את המקרר, שהוא מוכר שם גם כל מיני דברים, מדברי חלב וזה, זה כמו מקום גם שמש כזה של השכנים, אז הוא העניס את מדברי חלב ומעדנים ושוקו וסלטים ושבת, ומה שאתם רוצים רבותיי, מה שאתם רוצים, כל עמוס, הוא שם חסורה ב-3-4 אלף שקל, כל מפוצה. יום שישי הוא עובד, מסיים את העבודה, הולך הביתה. שיש שבת הוא מגיע לחנות, ריח, ירחם השם. פותח את המקרר, הכל התקלקל. מה זה? המקרר מכובד, וקיבל את המקרר. במקרר, למטה, אם יש כפתור שהוא מכבד אותו, היה עליו מדבקה שאף אחד גם את זה. הוא מסתכל במצלמות. ילד מהבית ספר, הוא 12. רואים אותו במצלמה, מתקרב למקרר, ראיתם כל בחור, היה ערכי יניש. כופף, מוריד את המדבקה, בואי בא. ממתין עוד קצת, עוד פעם, רואה מישהו ימין אף אחד, מתכופף, מכבד את המקרר. אבל על הזה, פרח. אתה רואה את הילד, הוא מוקיר את הילד, הוא מוקיר את הילד שלו. מה עושים? הולכים להורים. אי אפשר. ההלכה אומרת, הגמרא אומרת שלושה פגיעתה הדעה. עבד, אישה וקטן. הם שחבלו באחרים, או הזיקו אחרים, פטורים. אחרים שחבלו בהם, או הזיקו בהם, חייבים. שמעתם? אם הילד עשה לך נזק, אין לך פי לתבוע. מה אבא שלו השם? הגמרא אומרת, מה העבד? מה אתה רוצה מהעבד? תלך לאדון שלו, מה אדון השם? הגמרא אומרת, אישה, מה בעלה השם? מה יקרה? האישה, את הבת שלה יעצבן אותה, תלך לשבור למישהו את כל החלונות, שלם. אין דבר כזה. בעל אמר שלא נזכה אשתו. עבד? אין דבר כזה. העבד, האדון ישלם, האדון יעצבן אותו, ילך לשבור כל מיני דברים, שלם. אין. ילד גם לא. האבא לא חייב להסכם לו. היא יכל ללכת לעשות את זה. מה הם משלמים לו? הוא לא הסכים לעשות את זה. לא תשמע, אנחנו לא מתעסקים. אמרתי לה שלך, כל הכבוד לך. שקל הוא לא לקח. 4,000 שקל הלך לפח. תוריין במזיד. רק תראו, מסכנים איזה גנים יש היום. מה הרווחת? אלה גנב את הגלידה. בסדר, לא יבוזו לגנב כי רעב. הבנתי. יגנוב כי רעב. בא לך גלידה, לא שלטת. אין לך כשעשו את הרעים. זה ילד מסכן, אין לי מילה רעה עליו.
הוא גדל בתוך מערכת כזו מושחתת ורקובה, שיש יצר של השחתה וקלקול וזה. אנחנו נראות בסקנים ילדים ברחובות, תראו תחנות אוטובוס, שדורות, כיסאות בתחנות אוטובוס עם חורים, הוא יושב עם מפתקים, הוא תחת הכיסא, הוא תחת את זה. בא לאוטובוס חדש, קורא לו, קורא לו, למה אתה עושה את זה? הוא יושב אוכל מסטיק, קח את המסטיק, עושה על הכיסא ככה, הוא מסכים, הוא יושב, בא לקום, מסכים, הוא עולה לאט. הוא מרגיש, אימא, מה יש מאחורה, איזה, מסטיק, אין אחר אותו. יצר השחתה. הוא לא יודע מה הוא שווה הילד הזה. הוא לא מבין, אף אחד לא הסביר לו שבנם של אברהם צריך ליעקב. אותה יש לי תלמיד. הוא סיפר לי, ואני הרב, אני נהג מונית. נסעתי מתל אביב. עולים שני בחורים. הרב, לא האמנתי שיש דבר כזה בחיים שלי. עולים שני בחורים חילוניים למשעים, מה שנקרא. לא יודעים מילה וחצי מילה מה זה יהדות. כלום. אבל לא ידעתי עד כדי כאן. אומר לי, מה נשמע? ברוך השם. מה? מי זה השם? הוא חשב שמסבל. מה זאת אומרת מי זה השם? מי זה השם? מי זה השם? הוא אומר לו, מה, אתה לא יודע מי זה השם? הוא אומר לו, לא. אף פעם לא ריגעו אותך שיש בורר? לא. אני כבר לא שמעתי את זה. הוא אומר לי, אני שמעתי שהעולם, אתה יודע, הפיצור זה גלוציה, רגולציה, אינסטלציה, כל מיני דברים כאלה. זה מטורף. יהודי שלא מבין מה הוא שווה. אז מה? אז אני ואוגנדית, ואחד מאוגנדה ואחד משוויץ ואחד מפרגוואי, אני אותו דבר. מה הפלא שהוא התחתן עם גויה? מה אני אגיד לדבר? מה זה יהודי? זה לאום. יש לאום יהודי, יש לאום מצרי, יש לאום ערבי. לא יודע, משנה, יש לכם ערבייה, שאתם עם מוסלמים, הם לא יודע מי. גם אם מקובל את יכול להתחתן. מה זה משנה? רב, איזה עולם אנחנו חיים? הוא לא מעריך מי הוא. החפץ חיים מספר. צובר החפץ חיים. יום אחד, יום שישי, רבותיי, דופק לו מישהו בדלת. יום שישי, לחלות לשבת. הרב פותח את הדלת, כן רבי יהודי. עוד הרב, תעזור לי, אני מתחנן אליך. אין לי מה לעשות שבת, אין לי פרוטה לפרוטה. הרב רחמים! אומר הרב, בבוא של עולם, אני רואה ויכולתי לתת לך, אין לי גם כסף. הרב, בבקשה. הרב, הוא לא משכח. הרב נזכר, שלאשתו יש בבית הבעת, נשארה הבעת. הבעת ששווה הרבה כסף. הוא בא נותן לו את הטבעת, אומר לו, כך, לך תמכור את זה ותעשה שבת. מחבק אותו, תודה רבה, אבל השם ישמור אותך. ההוא מסתובב, מתחיל ללכת. פתאום הרב מתחיל לדוף אחריו. ההוא רואה שהרב עודף אחריו, הוא רץ יותר מהר. בטח הוא רוצה לקחת את זה חזרה, לא ייתן לו. שלי. הרב צועק לו, עצור, לא רוצה! הבאת לי, אתחר, בלי חרטות. עצור, אמרתי לך, אף אחד לקח לך. לא, לא רוצה, אני יודע, אתה תיקח לי. אני לא אקח לך, נתתי לך, לא אקח לך. טוב, אני רוצה, אבל בתנאי שאתה עומד רחוק. דבר משם. אבל אני אדבר משם, אין בעיה. אומר לו, כן. אומר לו, הרב, רציתי, רק רציתי להגיד לך, שהטבעת הזאת שווה $500. אל תמכור אותה בזול! בטח אתה חושב שבגלל שנתתי לך את הבת בכזה קלות, אז בטח זה משהו זול, אתה תמכור אותה ב-50 שקל, 100 שקל. זה לא טבעת ששמים שקל ומסובבים ויוצא ביצה עם הגרלה. זה טבעת ששווה $500. אל תמכור אותה בזול! אומר החפץ חיים, תדע לך, יהודי, אל תמכור את עצמך בזול! תבין למי אתה שייך, לאיזה עם אתה שייך, לאיזה מלך אתה שייך, לאיזה תורה אתה מחובר, איזה נשמה גדולה יש לך. תדע לך, אח שלי, יום אחד אתה תעמוד לפני הבורא. אתה מזמן זמנך מול מסכים, מול שטויות, מול קשקושים, מול אני יודע מה, מונדיאל, שמונדיאל, האח הגדול, הפח הגדול, קשקושים ובלבולי מוח. הלו, לא חבל על החיים שלך, על מה אתה מבזבז אותם? לא יודע שאתה לא לומד תורה בזמן הזה,
עושה עבירות, ומה אתה מתעסק? וזה מה שיש לך לעשות. לעשות כמו הגויים. חנוכה מתקרב, תרבות יוון, כדורגל, זה תרבות יוון. זה מה שאתה עושה בחיים שלך. ואתה תגיד בחנוכה, שאתה שמח על ניצחונם של המכבים על היוונים, זה מה שאתה תלך להגיד? על מי אתה מסתלבט, תגיד לי? הרי אתה חוגג ביחד עם היוונים את הניצחון. לא לנו, השם לא לנו, זה לא קשור אלינו, אנחנו לא שם. זה לא המקום שלנו. רבותיי, לנו יש מקום של כבוד. אנחנו יושבים למעלה, למעלה במזרח, אנחנו הגדולים של העולם. ולתתך עליון על כל גויי הארץ. עם ישראל צריכים להיות אור לגויים, לא להימשך אחרי הגויים. הגויים צריכים ללכת והלכו גויים לאורך. כך אומר הנביא. אנחנו רודפים אחרי השטויות שלהם. זה מה שצריך לראות יהודי רחל השם ישמור ויציל. כך יראו בניך, אם אתה נראה ככה. הבנים של חביב הם ככה. הבנים מתרחקים יותר. והבנים של הבנים עוד יותר. אח שלי כמה דורות לא נשאר מתורה שלך זכר. לא ימושו מפיך ומפי זרעך. ומפי זרע זרעך אמר אדוני מעתה ועד עולם. אז איך אתה רוצה לחיות, תגיד לי? אתה רוצה להראות לכולם שתורה זה דבר הזאת? אתה רוצה להראות לכולם שתורה זה דבר הזאת? ודברי העיקרים, היוקר בעיניך, הערך בעיניך, זה השטויות הללו? מה הבן שלך רואה? כל שבוע בו הולך לשיעור תורה, למה הוא לא מגיע? מגיע, מה יש לבין עם המדיע? תורה, מודיע, זה חשוב. מה מבין הילד? תגידו לי אתם. הילד רוצה לעשות אחד ועוד אחד באוניפר, אלוף. הוא לא פרי. תורה, זה לא שווה. תורה הולכים, אתה יודע, שאין מה לעשות, משעמם, יאללה, בוא נשמע את הרב הזה, אין מה בגלל תרבוח. נראה בא לי משלום כל רעיון. הכדורגל, זה... ומכבי שלנו שרים, חביבי, וואו, כולם צועקים, שתפח שמו לעד, צועקים לשמיים. מה קרה? כדור נכנס בתוך רשת. שואה שלמה לכולם. זה הגבורה שלך לתת בעיצה שכדור יעוף. הרב שטרס, הרב רואיר בחלב השלום לא האמין שיש דבר כזה. אמר, כדור זה משחק של ילדים. מה, ילדים משחקים כדור? באו לשאול אותו, הרב, אם אפשר לשחק כדור יעוף בשבת. אמר, כדור? ילדים יכולים לשחק. אבל הרב זה אנשים, אנשים משחקים בכדור? מה, השתגעו? מה זה ילדים קטנים? הרב לא הסכים להבין. אמר להם, מה זה המשחק הזה? צפור לי. אמרו לו, יש אנשים, אני יודע כמה יש שם, 5-7, אני לא יודע כמה מספרים שם, אני לא יודע את ההלכות, לא למדתי את הסימן הזה בשולחן ערוך, אבל הם משחקים אחד מול השני, והם זוכים לתת בעיטה, להכניס את הכדור לתוך השער. נו, מה רבנה להם? אין בעיה. שישימו את הכדור מיום שישי בתוך השער. ברב! מה אתה? מחילה זה לא ככה. מה הבעיה? לא הבנתי. מיום שישי. ישימו את הכדור בשער. וזהו. זה מה שהרב אומר. הרב לא הצליח להבין בחיים שלו שיש דבר כזה בן אדם בגיל כזה משחק עם כדור עם שערות ברגליים. הוא לא הבין שיש דבר כזה. ואנשים סוגדים לזה. אחד קרא לבן שלו מכבי ולשני קרא תל אביב. עומדים איזה שמות אנשים קוראים לילדים שלהם, אתם לא מאמינים, זה פשוט לא אמיתי. המהות שלהם נהיה כדור. תדע, זה מה שאתה שווה, כדור. התבטלת לכדור, מה אמרנו כרגע? כמה כדור שווה? אתה שווה חצי כדור. זה מה שאתה שווה. אנשים מתכוננים לזה. והיו נכונים ליום השלישי. קונים, הולכים לחנות וקונים גרעינים, כי בהלכה כתוב מי שלא כל כך גרעינים בזמן המשחק לא יוצא ידי חובה. ואם אכל אותם עם הפסק, יש בזה שאלה רצינית בהלכה. וצריך קולה, וצריך פופ קורן, ומי שכאלה מחמירים להביא גם טורמוסים, ויש כאלה אוכלים גם אני יודע מה בוטנים וגרעינים, וזה נהיה פולחן, יש שולחן, יושבים. בואיה, תגיד לי, זה מה שאתה עושה עם החיים שלך. אתה הלכת ביום ראש השנה. ביום ראש השנה התחלנו לעשות את המתשובה. מה התחלנו לומר? זוכרנו לחיים. וואה, הוא לא משומע פה את המשפעות שהוא רוצה לחיות. מלך חפץ בחיים. נכון, אני חפץ בחיים. אני לא חפץ במות המת. זוכרנו לחיים.
חיים. שמו מישהו שמבקש חיים. למה אתה צריך חיים? למהלך אלוהים חיים. אני רוצה חיים בשבילך, לעבוד אותך. למה אתה צריך חיים? יש פה הודיעה. אני לא יודע, איך אני אראה את זה? אני רוצה לידע על זה. יש חיים בשביל מה? בשביל השטויות? לעבלים? בשביל מה צריך לחיות? אתה באת לכאן, אני באתי לכאן, אנחנו באנו לכאן למטרה אחת. לעבוד את הקדוש ברוך הוא ולהיות עבדים שלו ולהיות האנשים המאושרים ביותר עלי אדמות. אין אדם בעולם מאושר יותר מעבד מלך מלך. עבדו של מלך הוא המלך. חז"ל אומרים שעבד הוא יותר גדול מסער. אומרים למה? סער, עם כל זה שהוא סער, בשביל להיכנס למלך הוא צריך לקבוע פגישה, הוא לא יכול לקבוע את השום הזה. העבד? נכנס, יוצא, תתם, איזה יוסדר. יותר מזה, הרבותיי, תגידו לי, אם הקטע של המלך, הוא זה הצד, הוא יושב ככה, השר יכול לעשות למלך ככה? יורידו לו את הראש. העבד בא, סדר לו את הכתר, מזיז לו את השפן, סדר לו את הזקן, הולך מילה להגיד לו, זה העבד. אם שר יעשה דבר כזה, הוא שר. הוא שר מפה לגמרי. מביאים לו את המוח. למה? נכון, הוא שר. אבל אתה צריך דיסטנס. עבד? שורר. עבד מלך מלך. אתה רוצה להיות עבד? רוצה להיות כמו המלך? תהיה עבד. אתה דבוק אליו. מה יעשה כמו שהגמרא אומרת? הוא דומה כי העבד לפני המלך ואני כשר לפני המלך. אני רוצה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כשאתה תדע להעריך כמה אתה שווה, אתה לא תמכור את עצמך בשנייה. אתה תדע לעמוד על שלך. כשאתה תדע מה שווה, מה שווה היהדות שלך, אתה לא תמכור אותה בגזיל הדשים. עודי, פרשת השבוע שלנו, ראינו את יצחק שיצא מיעקב, מאברהם. וראינו את יצחק שיצא מאברהם, ואברהם הוליד את יצחק, והוא הלך אחרי אבא שלו, והוא היה אש, הוא היה עולה תמימה. אבל גם ראינו מה יצא מיצחק. יעקב ועשיו, שניים שגדלו באותו בית, וראו אותו דבר. ראו את אמא הגדולה רבקה, ואת הסבא הגדול אברהם, סבתא הגדולה שרה. לא, את שרה הם לא זכו לראות. שרה כבר נפטרה. אבל הם ראו את הסבא הגדול, והם שמעו על הסבתא הגדולה. הם ידעו מה שאבא שלהם עשה. מה הסבא עשה, איך הוא, איך הוא לקח את הבן שלו לעקדה, ואיך אבא שלהם עמד והיה עולה תמימה. ורואים את האמא הגדולה רבקה, שגרה בין, בין רשעים ואיך יצא צדקת. ועם כל זה רבותיי, יצחק, סליחה, יעקב ידע להעריך את עצמו ולדעת למי הוא יצא. עשיו, הוא ראה אותם דברים שהוא יעקב, גם זה לא טוב. אבל הוא לקח את עצמו לכיוון אחר. הוא לקח את עצמו לוי עשיו, איש יודע ציד, איש שדה, רמאי, נוכל, צד את אביו בפיו, ציד בפיו. צד אותו בפיו, משקר. אבל איך מעשרים את המלח? אם אתה עם עשרים מלח. שאלה עוד לאורך איזה צדיק הוא. עשרים מלח. איך מעשרים תבן? אם אתה עם עשרים תבן, זה מאכל דהמה. איזה שאלות? פילי פלאות. הוא צד את אביו בפיו. הוא שקרן. מי שמשקר, רבותיי, אדם שהוא יש לו טבע של שקרן, הוא לא יכול ללכת על קו הרגע. הוא מזגזג. איש יודע, ציד איש שדה, רואים? להסתובב בחוץ עם החבר'ה. אדם שומע, תחפש מה לעשות. התורה בשבילו שיעקב ישתם יושב ועד אם יושב ולומד בשבילו איזה מזבוז זמן. תן טיין, תן ליהנות, את הכל שם בספר. איך אמר לי דווקא היום הרבות שלי ישב לשמור אותו ומחום, תהייתי אל הרבה בעולם ועשה, באמת, עשה הרבה. אמרתי, הרב, זה לא יאומן, הייתי בתי מלון, הייתי זה. מה הכי מצחיק בעולם? יש לי משרד קטן מאוד, מה מצחיק הכי מצחיק בעולם? שכל ההנאות והערים והגבעות והמפלים ומפלי הניאגרה, מה שאתה רוצה? כל זה מתגמש, יושב פה בתוך חדר כזה קטן, בכל שאתה יכול לזוז, היא נגמרה לידך, ופה מפופלות כל ההנאות של העולם בגרגיר אחד. אין הנאה יותר גדולה מזאת. אז אי אפשר להבין, שאתה יושב, לומד, ואתה מתענג על התורה, על השם, זה, אין לזה תחליף, ואין לזה. זר לא יבין זאת, רבותיי, זר לא יבין זאת. מי שלא טעם את זה, לא יוכל להבין בחיים מה אני אומר. זה עבר, אבל אני מגזים, רוצים שתלמד, עזוב, עזוב. סובלים.
שזה כתוב טעמו, הוא כתוב השם. כל עובדות היא טעם לא תביא בחיים שלך. אין לזה הסברים, רבותיי. אני יכול להסביר לך, תגיד לי, איזה טעם יש למנגו? זה מתוק, וקצת כזה, אתה יודע, כזה... אפשר להסביר טעם? אדוני, עד בלבלתם, קח ביס, ותגיד לי מה הטעם. אפשר להסביר טעם. אבל דוד אומר, טעמו, הורגו כתוב השם. טעמו, הורגו, טעם רואים? אני שואל, רואים טעם? תראה איזה טעם, אני רואה אותו. אתה כנראה מהרבנים האלה שרואים, כמו שהיית קשרה, הוא רואה. נראה גם אתה רואה. טעם לא רואים, טעם חשים. אומר דוד המלך, כשאתה תטעם את התורה, אתה לא רק תרגיש את הטעם, אתה תראה אותו בעיניים שלך. זה יהיה מוחשי כזה שאתה תראה אותו מולך. יעקב אבינו, רבותיי, הולך אחרי האמת, אותו קו כמו אבא, כמו סבא, אותו מסורת, אותו קו. כל המשנה ידוע לתחתונה. כל מי שתראה היום משנה דרכו, והולך בדרכם של גויים. אתה צריך לבוא להתנצל, לא אני. אני צריך להתנצל על זה שאני מתנהג בדרך שאבא של סבא של סבא שלך התנהג. כמו שאמרתי לכם שבוע שעבר על נתן זהבי, שהוא צוחק עליו שחולכים תפילים. סבא של סבא שלך לא הניח תפילים בר זהבי. גם עליו היית צוחק. מאיפה עם ישראל בא? לא הבנתי. עם ישראל בא ממרץ, ממפאי, מפם. הם באו משינוי. מאיפה בא עם ישראל? אני שואל, מה השורשים שלנו? אתם מדברים כל החיים שלנו, לומדים היסטוריה, היסטוריה. לומדים היסטוריה בבית ספר. למה אתה לומד היסטוריה? ללמוד ממנה. תסתכל. הביטו על אברהם אביכם ואל שרת יכולותכם. בואו, נסתכל. מי האבות שלנו? איך היה נראה עם ישראל בתפארתו? ספר לי. צרכני כדורגל היו? חילונים היו, מחללי שבתות היו, בועלי נידות היו, היה להם מצעד גאווה. תגיד לי, ספר לי, אני רוצה לשמוע, ספר לי על ההיסטוריה, אני רוצה להבין מי עשה את השינוי. אתם יודעים, פעם, בזמן הגאון מבינה, קמו הקראים. יודעים, קראים, זה לא מאמין בתורה שבעל פה, מאמין רק בתורה שבכתב. מה כתוב בתורה זה מה יש. אין גמרא, אין כלום. ומהגמרא, בלי גמרא אתה לא יכול להבין מה כתוב בתורה. כמו שאמרתי לך כמה פעמים, אתה יכול להבין מה זה תפילין. אתה לא יכול להבין בתורה מה זה תפילין. כשאתה בלוט על ידי חווה נקשור, גוגו, אגוזי, במבה, מה נקשור? תוטפות בין עיניך, מה זה תוטפות? לא יודע. אי אפשר להבין כלום. מקווה. התורה אומרת לך מעיין ובוא מקווה מים יתר. מהו שיעורו של מקווה? מאיפה יודע שזה 40 שעה? אם אין לנו תורה שבעל פה, אין תורה שבעל פה, אפשר להבין כלום. דיני שבת, הלכות שבת. מה כתוב בתורה? אין מילה אחת כמעט בהלכות שבת. חוץ מלא דבר ראש בכל משפטכם יום שבת, כל המלאכות נלמדות מהמשכן. אז מה? אז מה? תספר לי אתה. מה יש לנו לדעת בתורה חוץ ממה שכתוב בדברי חז"ל? מה אדם יכול לבוא ולומר? תשמע, מה שחכמים, מה זה מה שחכמים? מה שחכמים אמרו, זה מה שהתורה אומרת. משה קיבל תורה מסיני, שרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים נביאים, על איזה תורה מדובר? זה לא תורה תורה שבכתב, זה מה שבעל פה. אז הקראים אומרים, מה שכתוב בתורה זהו. למשל כתוב, הוא ייתן אותו וזכרתם כמו זאת שם ציצית, הם לוקחים ציצית, תולים אותה על הדלת. ככה זה קראים, הוא ייתן אותו. ציצית על הדלת. וכתוב, לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, וביום השבת, הם לא יוצאים מהבית כל השבת. איך אמר הרב עובדיה? שלא יצאו כל השבוע, שלא יצאו בכלל. נשמע לי מרשים. לא תבררו אש, אין להם אור בשבת בבית, יושבים בחושך. אומר הרב מצוין, רשעים בחושך חידם, יושבים בחושך כל החיים שלהם. הכל מעובד. בקיצור, הם באו לאז, בתקופה של הגאון מווילנה, הם באו לשלטונות ואמרו שהם הראשונים, ומה פתאום נותנים כוח לרבנים, הם צריכים לשלוט, הם צריכים לתת את האתון, וכו' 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 וכו'. המלך אמר להם, אני לא מבין בזה, תעשו ויכוח ביניכם ונראה מי באמת צודק, אני אשמע. הקראים אומרים, אנחנו היינו הראשונים ממעמד הר סיני, ואחר כך באו הדתיים האלה, הדוסים השחורים, אתה לא יודע, הם באו אחר כך, אנחנו ראשונים. עשו ויכוח, הביאו ויכוח. ביקשו שיביאו רב של יהודים שבו יתווכח עם אחד התלמידים האלה. שיבוא יעשה ויכוח.
הגאון מבין, אתה פס אחד מהתלמידים שלו, אתה הולך. הרב, אתה הולך. לא הולך. כל הדרך הוא מתפלל לשם, והוא מה השם נתן במוחו. מחכה המלך בפנים, בתוך הארמון באולם הגדול, המלך מחכה ומלא מלא שרים ואנשים חשובים, רבי דרג וגם עוד רבנים ועוד כל מיני גויים סקרנים יושבים מהצדדים, והמלך מחכה, נפתח את הדלת. צריכים להיכנס, הרב, והאחבל. האחבל הזה נכנס הראשון כמובן חמוד חמוד מופץ בראש, הרב הוריד את הנעליים, ויחזיק אותם ביד, ונכנס עם נעליים ביד. איזה פדיחות. נחזיק את הנעליים ביד, הקראי מסתכל על הרב, מסתכל על מי הכבוד, אדוני הבנה, תראה איזה חצוף זה. תראה, מה אתה נכנס עם נעליים ביד? אני שאלתי את הנעליים בחוץ, נכנס עם נעליים ביד. בושה, ככה נכנסים למלך? אני מסתכל על הרב ואומר, מה זה? אדוני המלך, אני לא משאיר נעליים בחוץ. אני, איפה שיש קראים, לא משאיר נעליים בחוץ. מה לא קראים? אתה לא יודע, אדוני המלך? לא מעט היסטוריה? לא, אני לא יודע. הקראים הם גונבי נעליים. מה? איפה הבאת את זה? מה לא כן? אני אגיד לך. הקראים מסתכל עליו בעצבים, גונבי נעליים, איפה הביא את זה? שנאמר, בעל אבוק. הקראים הם גונבי נעליים. איפה הבאת את זה? אבל אני אגיד לך, אדוני המלך, אתה לא יודע היסטוריה, אני אומר, לא, תספר לי, אני יודע. אומר לו, אדוני המלך, שמשה רבנו הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה. משה רבנו הוא רואה סנה בוער, הסנה בוער באש והסנה איננו הוא קל, נכון? סנה, נשיח של קוסים, בוער באש, והסנה נשרף, אבל הוא לא מתעכל, הוא לא קורא לו כלום, הוא נשאר שלם. ואומר משה, אסור ענה ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? מה זה? ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, שם מעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עמד עליו, בת קודש. אומר משה רבנו, הוריד שם את הנעליים, התקדם, הוא הוריד נעליים, התקדם. אתה יודע, אדוני, איך הוא חזר? לא היה נעליים. הקראים גנבו זה. המלך לא היה חושב את הסיפור, לא בכלום. הקראים כן, אתה מביא נעליים? אתה לא מתנשים? מה אתה? אז ההוא בשביל להתנצל אומר לו, מה פתאום? זה לא נכון, זה שקר. בכלל בתקופה של משה רבנו עלו, הקראים עוד לא היו. אמר לו הרב, שמעת אדוני המלך לומר? הקראים לא היו. מי היה הראשון? אנחנו אין. אמר למלך, תסתובב, צא, צא, צא. עשית את הפדיחה שלך הביתה. ראיתם איזה עוצמה? איך הקראים הוא נתן לו דעת, הוא מחזיק את הנעליים ביד. הקראים גונבים נעליים. הם גונבים נעליים. הם גונבים את הראש, הם גונבים. רבותיי, שכל אחד מאיתנו ידע. הלו, לתורה שלנו אין תחליף. זאת התורה, לא תהיה מוחלפת. אותה תורה, אותה שבת, אותה סוכה, אותם תפילין. לאורך כל הדורות. לא תראו בחיים שלכם תפילין בצבע סגול, בצבע אדום, בצבע ירוק. תפילין שחורות הלכה למשה מסיני. לכו לכל העולם, עשו לזימבבואה, לניקרגואה, עשו להוואי, עשו לסין, ליפן. תראו יהודים, תפילין שחורות. ארבע בתים בראש, ארבע בתים בראש. בית אחד ביד, בית אחד ביד. קלף אחד שלם ביד של ארבע פרשיות כאחד, קלף אחד שלם ארבע. ארבע פרשיות בבתים של הראש מחולקים לארבע בתים, ארבע בתים. תפילין שחבר אותם סדר אחר, סדר אחר. רש"י סדר אחר, סדר אחר. לא תראה שינוי בספר תורה בכל העולם כולו, תעשה סינון. תראו איזה תורה יש לנו, איזה יופי. אני אמור להיות הגאה הכי גדול בעולם. תראה את האחבלים האלה. אצלנו החגים מדויקים בזמנים שלהם. חג צריך להיות בזמן. התורה אומרת שמור את חודש האביב. הגמרא אומרת מה זה שמור? בית דין מצווים לעשות, לעבר את השנה או לעבר את החודשים כדי שחודש ניסן תמיד יצא באביב. חודש שניסן יצא באביב, שיצא חג הפסח באביב. צריכים לשמור שחג סוכות יצא בחג האסיף תקופת השנה. הכל מדויק. ערבים? אני באתי לגור בבניין שלי, קניתי אז דירה מהקבלן, לנייד, קיבלתי אותה לפני 27 שנה, באתי לגור שם, אתם יודעים, כשאתה גר, בית חדש, יש ליקויים, כל פעם שאומרים לך איזה ערבי, סדר לך את הבלטה, סדר לך את הזה, סדר לך פה, סדר לך שם, אז היה איזה ערבי אחד שכולם רצו אותו, הוא היה עובד טוב. אמרתי לו, סמי!
طب وين شنو عبد السدري ولا لويه يا انت لما على ابوك ترى ما خمت له تجي ولا وليله وحاج هذه لو ما ايش حاج وين حاج ولا لويه يا ليه زيد في ريح حولي ريح ولويه دي متى حاج يا وليه ولا شافوا عبا ولا شوي هي ولا يجي حاجة لي دوبا ولا يمين يا بو قلت لعزمي شنو عسامة كنو يا عسامة لو عسامة تنبلين كهيه إزا كل كل كشكوش بلا بوش خلق يا دوب تقول تروح عمسنا موت تقول تليوفي تقول تعوصنا تقول تعدار تيشرون تديوك بالخاء إن زي يوفي إن زي كامل أقول تقول مش لومد مسخت سوكا متعلف מי שלומד מסכת שבת, מסכת ביצה, מתי יום אחד למדנו פה, היינו פה, הייתי מלמד, למדנו פה שנים, לימדתי פה. אז הנה, ציון, שיהיה בריר, ציון, זוכר, שאנו פה למדנו, היינו לומדים מסכת ביצה. היה איזה אחד, כך כזה דתי, אני בא יום אחד, בא יומיים, כל יום שואל, איזה ביצה, ביצה, ביצה. אתה יודע, מה זה? מה זה מסכת ביצה? זה ביצה שנולדה ביום טוב, מוקצה, לא מוקצה, מותר. כל יום אתם תעסקים בביצה, אני אביא לכם ביצה עליי. עליי תבנית ביצים, אה? זה העניין. תראו, תלמד, תראה מה מקופל מתחת. תראו, תראה איזה חוכמה אינסופית. תראו, תראה איזה עוצמה יש כאן. איזה חוכמה יש לחכמי ישראל. איזה מחשבה מעמיקה. אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור, תראו מה זה מבין. אני, בעולם הזה יש קנאה, אין מה לעשות. אנשים מקנאים אחד לשני. אדם מקנה זה צרה צורה, זה אחד המחלות הכי נוראות. הרב שח עליו השלום, זכותי הגן על כל ישראל, צדיק יסוד עולם, הוא היה איזה בחור אחד שבא מאוסטרליה, והיה צמוד לרב, צמוד לרב, התחתן, בנה את ביתו, וכל הזמן הוא צמוד לרב, שואל שאלות, ומשמש אותו, משרת אותו. היה נשוי שנים ולא היה ילדים. כל אחד הוא בא לרב, הוא בא לרב, זהו, הגיע מים עד נפש, עכשיו הרב ברך אותי לילדים. הרב ברך אותו, וואלה, השתבח שם, תוך שנה נולדו בתאומים. שתי בנים. הרב שלו באוסטרליה. הוא ניגש לרב. אבל כבוד הרב. הרב אומר, הילדים עם צהבת, קטנים, וצריכים להיות באינקובטור. הרב יתפלל שיהיו בריאים. כבר שאתם אל תדאג, הכל יהיה בסדר. עברו שבועיים, הילדים באמת החלימו, מתחילים להחלים, הרופאים כבר הולכים לדבר על ברית. אומר הרב, הוא בא ברב עוד פעם, כבוד הרב, אני צריך להזמין את ההורים שלי באוסטרליה. מה הרב אומר? הוא בטח, ההורים שלך ברדה הצטערו שנים שלא אחרי ילדים, אתה חייב להזמין אותם שהגיעו לברית. הוא אומר, תזמין את ההורים שלו, ההורים שלו הגיעו, וקבעו את הברית, זה יום חמישי, היום יום שלישי בשבוע. רבותיי, בא הבחור הזה לרב שח, אומר לו, כבוד הרב, הרי הרב היה לי כאב, הרב היה לי לאב, אני רוצה שהרב יושב סנדק. אז הרב עזר שיהיה סנדק לילד אחד, ואבא שיהיה סנדק לילד שני. אמר לו הרב, שוב אני בא פנות. או שאני סנדק על שתיהם, או שאני לא סנדק לך. סנדק לי שתיהם. מה עם אבא שלי? מה עם אבא שלי? אמר לו, עד רבה, תן לאבא שלך את שתיהם. או, אני שתיהם או אבא שלך. אני לא אחד. אז אני אמר, ככה הרב מתנהל. נשמע לא טוב. שימו טוב. טוב, ודאי הוא בחר באפשרות הזו, הרב יהיה סנדק של שניהם. ומה יעשה אבא שלי? לאבא שלך תן עמידה לברכות, הוא יברך את המערכות. בסדר? ככה הרב אמר, כך יהיה. הרב היה סנדק של שתי הילדים, אבא אמר, עבד ואמר, סבר מרנן, בורא פרי הגפן, בורא חדש וכרם יושב כדי שידים מבטן, בורא מסיר עושה, שסעב חדם בעמיד קודש, על כן בשכר זו, ברוך אתה השם קורא דברי. לא כן, ולא כן, ותן לו כן, מקרה שמו בישראל, יופי. קראו שם לראשון, קראו שם לשני, נגמר אבני. אחרי כמה ימים, הרב הזה נכנס לרב לשאול אותו שזו שאלה, איזה שאלה, איזה עניין, ועל הדרך הוא שאל את הרב, חינה כבוד הרב, אני יושב, אני תורה אליי ללמוד, אני צריך, מה פסול ראה הרב באבי, שלא רצה להיות סנדק איתו? חס ושלום צעק הרב, איך אתה אומר דבר כזה? אבא שלך יהודי יקר ויהודי כשר? אז למה הרב לא רצה להיות סנדק יחד איתו? נו, רבותיי, מה זה מחשבה של גדעון תורה? אמרנו, תראה, הרי אתה יודע, אני מבוגר, השנים עוברות, יעברו שנה, שנתיים, אולי עשר, מי יודע כמה שהשם ייתן חיים, אולי 15 שנה, הילדים שלך אולי יהיו בגיל 8 או 10, שהרב שח ייפטר מן העולם, שהוא ייפטר מן העולם, או אולי יהיו אפילו בגיל בר מצווה,
ואז אתה יודע שבן אדם נפטר כמוני, הרב שער. יהיו הספדים, וידעו עליי דברים, ואפילו יגזים. ואז ילד אחד, אח אחד אמר לאחיו, אלא שטק שטק, אני סדק שלי הרב שח, לך לא היה. אז תסתום את הפה. אומר, אני אגרום קינה בין אחים, בחיים לא. או שתיהם, או אף אחד. אתם שמעתם? מישהו חשב לכיוון הזה? איפה יש דברים כאלה בעולם? מאיפה יש כאלה מחשבות? תגידו לי, מי חסם עכשיו? איזה סדק? לא, או אני, או לא אני. אתם שמעתם כיוון של מחשבה? אז אולי יכול להסתכל מהצד על צדיק? אללה, תראה, וואללה רב, רק אני אשתה, טיפש. אתה אין לך שכל, תראה איזה מוח יש לו, תראה על מה הוא חושב. תראה על איזה דקויות. הרב שלמה זלמן אומר בחלב השלום, רבותיי, תסתכלו את הדקויות של גדולי ישראל, את המוח שלהם, את החשיבה, את העדינות הנפש, את הרוך. את הזהירות בכבוד השני, באו אישה אחת, שאלה אותו, כבוד הרב, נולד לי בן, מזל טוב, מזל טוב. אני רוצה להתייעץ עם הרב על שמות, יש לי שם אחד שאני מאוד רוצה אותו, אמר, כן, חיים. חיים. שום פנים אופן לא. יש לי עם חיים, כן, יש לי, זה לא טוב. שום פנים אופן לא. את לא קורא לו חיים. אז יש שם הרב נותן, אמר לו שם. טוב, הרב אמר, הרב אמר. אבל אתם יודעים, זה מציק לה, יום, יומיים, שבוע, אכלת הבטל שלה. צעק עליי, כאילו אמרתי נמרוד. מה אמרתי? מה ביקשתי לקרוא לו, טומי? מה אמרתי? היטלר? חי? מלא צדיקים היו חי, מה הבעיה? היא כבר לא אכלה יותר, היא הלכה עם זה ואכלת הבטל שלה, דווקא בדלת. אני רוצה לדבר עם הרב. כן. תודה. הרב יסלח לי, אבל זה יושב לי פה. למה הרב יאמר לי, לא יזם לי כוח חיים? מה יש בשם הזה? באמת זה שם אותו? לא, חס ושלום. אז מה? מה אני אגיד לך? בבניין שלנו, יש פה אישה אחת, שהיה לה בן שקראו לו חיים. הוא היה בן שלוש, הוא נדרס. הוא מת לה הילד, בר מילה. כשאת תצעקי חיים, חיים, שיש לך יגדל, אני תשמע את השם הזה, הלב שלה היא קרה. אי אפשר היה לתת לבן שלך את השם חיים. שמעת למה לך גם. תביאו באותי מוח של גזלים, לאן הוא הולך? מי חשב על הדברים האלה? זה הקיים, יש עוד חיים בעולם. צדיקים חושבים, רשעים לא חושבים. עזוב אותך! המילים של הרשעים כל הזמן. עזוב אותך! חיידינג, יאללה, זרום! זה כל המילים האלה. זה מילים, תעשה מבטך. אל תתייחס לכלום. ואצל הצדיקים, רגע, שנייה, בוא נתבונן. בוא נחשוב. בוא נחשוב ביחד, בוא נחשוב בכל ביחד, זה נכון או לא נכון, זה כדאי או לא כדאי, זה יעשה נזק, זה יכול לגרום צער למישהו, אם כן, אנחנו לא שם. וואו. זה רבותיי מפלגתו של יעקב אבינו. מפלגתו של עשיו זה שינוי, זה מרץ, זה אנשים שמותר רק להם לשלוט. הם יגידו מה יהיה, והם יגידו מה יקרה, והם יחליטו, והם יעשו את כל הפשעים והכל בשם החוק והכל בסדר. אבל אם אתה תעיז, לבוא בשם הדת, שמעתם? יש לי דאגה, יש לי הילד לפיד, אני אומר לכם, אני ממש מרוגש לאיש. הוא אמר שזה ממש עוול. המדינה הולכת לתת לבחורי ישיבה יותר כסף מאשר לחייל בצבא. מישהו בדק את הנתון הזה? קשקוש בלבוש. אברך היום מקבל 620 שקל. קשקשים בשכל. הוא הולך לקבל עכשיו, רוצים לעשות את זה 1,300. אברך. שאברך בצבא, בצבא, אברך זה שווה לחייל מילואים, למישהו שמה. שמה מי שבצבא בגילאים כאלה מקבל 3,000-5,000 שקל חודש. אתה מבין שזה אותו דבר? לא. בחור ישיבה מקבל 300 שקל לחודש. כמה מקבל חייל לחודש היום? כמה? 1,200? זה אותו דבר? וחוץ מזה מישהו אמר לכם, תעלו לחיילים את המחיר. עליי, אני מוכן. אני ראשון שיצביע. וכל הרבנים יצביעו. אני אומר כל הזמן, הלוואי שהממשלה הייתה מקבלת החלטה. תגידו לי, למה רוסי שמגיע מרוסיה עם ברית המועצות, שאני לא יודע מי הוא בכלל, אולי הוא גוי, בדרך כלל זה גוי, מקבל אוטו בלי מיסים? למה שחייל לא יקבל אוטו בלי מיסים? מי יותר חשוב? זה שלא ברית המועצות, זה שיהיה את המדינה. שאלה לי עליכם. יש לי מישהו תשובה?
אני הראשון שהייתי אומר, חייל מגיע לו אוטו בלי מיסים, מגיע לו עזרה בקניית דירה, מגיע לו... למה לא עושים את זה? אני אמרתי פעם, לא! מה אתה מבקשה קושיות? חייל ו... מי עשה את החייל מסכן אם לא אתם? גם החייל מסכן וגם מעבר מסכן, אבל אל תבלבלו את המוח. אתם אוהבים לנפנף עם זה כל הזמן וכולם עכשיו, הייתה חרדים, פה! איך הביתה? יש לכם שכל? אתם הולכים אחריהם כצון לטבח, שומעים את השטויות שלהם. מה האמת מאחורי הדברים? הם מאמינים את החיילים. רבותיי, תלמידים שלי! תלמידים שלי מספרים לי הרב, היו מזמינים אותי למילואים, אני מגיע למילואים לסוף העולם שמאלה בצפון, אחרי קריית שמונה, מגיע בלילה. איפה אני יושן? אומרים לי, יהיה מזרונים. שאל על הרצפה. תגידו לי, אתם יודעים מה חיילים עוברים התעללויות? למה? למה את זה לא מוציא את התקשורת? מה אתם מספרים? אתם עובדים ערבים חיילים? בוא נראה אתכם מה אתם עושים בשבילה. נפנפים, אתה שבא להם נפנפים, חיילים, חיילים, חיילים. מה אתם עושים בשביל חיילים? רוצים לשמוע? חייל מקבל באמת יחס אמיתי שמגיע לו במדינה הזאת בקשקשים בשכל אדרבה ואדרבה, הראשון שיצביע בשביל חיילים זה הרבנים והגדולי ישראל אתן להם, מגיע להם, תבוסר נפש מראה לרב עובדיה עליו השלום שאתה גלו בישראל ויושב ובוכה כל חייל שהשומע שנראה יושב ובוכה היה אומר דם של יהודי שנשפח, איך אפשר לשבת בשקט? יש מישהו שבאמת כואב לו כמו גדולי ישראל הם בלבלים את המוח רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע שקרנים בסך הכל מתחלפים הם מתחלפים אבל נשארים שקרנים והם יודעים מה לעשות לזרוק את האש לכיוון אחר הנה הגנבים אתה הגנב כמה כסף לפיד לקח בארבע וחצי חודשים, אתם יודעים? 2.5 מיליון רק משל האוהלים שיש לו לחוץ לבית שלו שירותים ניידים, הייתי קורא לכם את המרפרט 15,000 שקל בחודש רק שירותים ניידים אתם יודעים כמה כסף? זה בסדר זה לא הקופת המדינה, הוא לקח באבא שלו. אבל כסף בנט לקח, 50 מיליון וחזר הביתה. תגידו לי רבותיי, מה הולך כאן? משקרים במצח נחושה. כל אחד מאיתנו ידע. אתה שווה הרבה. אל תמכור את נפשך לשקרנים האלה. עשיו רבותיי מכר את נשמתו בשביל יזיד עדשים. שלוק אחד של כמה עדשים. אבל אחרי זה הוא בכה, זעק זעקה גדולה ומרה. הוא בהתחלה צחק על יעקב אבינו. ויאכל ויש ליעקב וילך, ויבז! הוא צחק על יעקב! צוחק מי שצוחק אחרון, מה בסוף? אני זעק, זעקה גדולה ומרה. אח שלי, אתה שווה הרבה. תשקיע בעצמך ותתחיל להבין כמה אתה שווה. אתה תצליח. קדוש ברוך הוא יהיה איתם. זה הקדוש ברוך הוא עובדו בלבב שלהם, בדפש חבוצה. לעשות ממש את כל מה שצריך, מה שכתוב בתורה, בשמחה ובססון, ולדעת לשמוח ולהכיר את הערך העליון שאנחנו נמצאים בו, שאנחנו יהודים, נזכה לגאולה שלנו, אמירה בימינו, אמן ואמן.